יובל, ממי, איזה כיף שפינינו את הצהריים לדייט. כן, וגם איזה כיף שמיכאל בא לאכול איתנו בסוף. מה, זה החבר מבורגס? כן, כן, הוא אמר שהוא ממש מת להכיר אותך כבר, וכזה כאילו, הוא הכי משלנו, ויהיה לנו מה זה כיף איתו, כזה גם יש לו יד טובה בבישול. הביצים שלי. אח שלי. הביצים של פאפה, מה קורה? רושפלד. מה קורה, יערה? נעים מאוד. נעים מאוד, מה קורה? בוא'נה, אני לא רגיל לראות אותך בלי זה ישבן על האף, יובל, לא נעים. התאוששת, אה? איזה תחתוני הוא היה בבורגס, את לא מאמינה, התאוששת. יערה, מה קורה? כל טוב? כל טוב, אבל לא יצאת לי פולו, אגב. תחשבי שלא ראיתי, לא יצאת לי פולו. אגב, אחלה תמונות מסיישל. תודה. שעושה פעולה עם הכוכב ים קטלני. קטלני הוא כבר, מכיר את התמונה עם הכוכב ים הכי לא נעים, איזה תמונה, אתה מכיר, בטח הוא מכיר. איפה התמונה, יערה. בוא'נה, מה את עושה עם האנמי הזה, אה? מה זה מחויבות אישית? מה זה מחויבות אישית? לא נעים. לא נעים, יערה, לא נעים. לא נעים. מה קורה? אז זה רציני פה? זה רציני הגשר הזה? בוא נעים הלך ליערה, אחי, קטלנית. אנרגיות קטלניות, אחי, מת על האנרגיות שלה, אחי, אחלה בחורה הבאת, אחי. אחלה יערה. נעשה רגע דוסה? מה לא? שנייה דוסה, נכיר יותר טוב, ניפתח, נעשה. רגע, בואי. נעשה רגע, נצא לעשן שנייה, נצא שנייה לעשן.